שלום, אני בני. לפני 20 שנה מצאתי את הליצן החמוד הזה על המדרכה בשוק הפשפשים. אספתי אותו הביתה, תיקנתי אותו, דאגתי לו, ומאז אני אוסף צעצועים ומשחקים משנים. היום יש לי את בית הבראה לצעצועים, שהוא למעשה מוזיאון ללא כוונת רווח, שמעניק חוויה יוצאת דופן לכל המבקרים בו. עכשיו, ביחד עם חגי מרום, אני רוצה להוציא לאור ספר שיציג את מבחר הצעצועים והמשחקים שיש באוסף שלי. בספר יהיו גם ברקודים לסריקה שהובילו אתכם לקליפים של אומנים ישראלים השרים את שירי הילדות שהופיעו בספר.